בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא. אני מניח שאם הייתי שואל מה הקשר בין פרשת השבוע שלנו, פרשת שמות, לחג החנוכה, אז אני מניח שהרבה אנשים באמת לא היו מוצאים את ההקשר המיידי. אולי לוח השנה, כי החג האחרון שהיה זה חג חנוכה, ואיכשהו בשנים אחרות זה אפילו צמוד יותר, אולי אנשים הולכים לכיוון הזה, אבל מסתבר שאחד הביטויים הכי שגורים בענייני חנוכה, לקוח מהפרשה שלנו, מצוות חנוכה, נר איש וביתו. והביטוי הזה, איש וביתו, בא מהפרשה שלנו ממש. זה ממש לקוח מכאן, את יעקב, איש וביתו, והוא. כלומר, הירידה למצרים, נמצאת תחת הכותרת של אותה כותרת של חנוכה, איש וביתו. אומר הרש"ר הירש, זה לא סתם ככה. זאת אמירה עקרונית. בואו נזכר רגע בחנוכה. מה זה הנר איש וביתו של חנוכה? הנר איש וביתו של חנוכה זאת אמירה הלכתית שנמצאת מאחורי האמירה עקרונית מהותית. היוונים נלחמו ברעיון המשפחתי הישראלי, בתארת המשפחה, גזרו גזרות שמכוונות כנגד ברית המילה, כנגד גזרות שפגעו בקלה בערב חופתה, וכנגד זה הדרך שלנו לבשר את הקדושה בעולם, את המשפחה בעולם, זה להדליק נר בפתח הבית, נר איש וביתו. והנה אותו דבר, יעקב אבינו יורד, עם ישראל יורד למצרים, ויש הדגשה מאוד חשובה, ירדנו באיזושהי דרך מסוימת. איך ירדנו? משפחה. איש וביתו, את יעקב, איש וביתו באו. ירדנו משפחה, ואנחנו גם נצא משם, כשהדגש יהיה על משפחה. גם את קורבן הפסח, אנחנו נעשה אותו למשפחותיו. אנחנו נחלק למשפחות. הרב קוק מסביר, שמשפחה זה איזשהו מודל אמצע, שמעביר את האדם מהפוזיציה הפרטית, האישית, הלא מחוברת, אל הפוזיציה הלאומית, הציבורית הכללית, בתור איזו תחנה שהיא מיקרו-קוסמוס כזה של הציבור הכללי. או במילות הרב קוק, המשפחה היא חלק עבודת הכלל שהועיד הקדוש ברוך הוא לכל יחיד ויחיד. כלומר, במקום הזה של משפחה, אתה כבר לא לעצמך, אתה כבר ערב, לאחרים, אתה כבר נשוי ומחובר ויש לך ילדים ויש לך הורים ויש פה איזה משהו שטובע ממך לצאת מהקונחייה הפרטית ולהיות מחובר למשהו שהוא הרבה יותר גדול מזה. ובדרך מלהיות, או נגיד כך, בדרך למצרים שאתה עלול להשתף בחוויה העבדותית, והחוויה העבדותית היא חוויה כזאת שאין לך משפחה ואין לך אחריות ואין לך והכל הוא הפקר כזה, אז בדרך לשם נועלים אותך בתודעה של משפחה. יש פה משפחה, יש פה איזה כלל שאתה מחובר, ובגאולה יקרה אותו דבר. וכשחושבים על זה, כתוב בהרבה ספרים, שחנוכה זה החג האחרון שנעשה בארץ ישראל, אבל הוא בעצם ההטענה לקראת הגלות הארוכה. זה הכוח האחרון שלוקחים בדרך ל-2000 שנות גלות. איזה כוח לוקחים? נר איש וביתו. אותו דבר פה. איזה כוח לוקחים בדרך לגלות מצרים הארוכה והבלתי נסבלת? לוקחים נר, בלי נר, אבל לוקחים איש וביתו. לוקחים את המודל המשפחתי ושם זה יעבוד. ככה זה יעבוד, בדיוק בצורה הזאת. אני ככה טיפה קצר בזמן היום, אז אני רק, אולי אני אשתף אתכם בשיר קטן, לא יודע אם ראוי לקרוא לו שיר, אבל קטן בטוח, סדר שהוא גם מפורסם בעזרת השם בשבת בעיתון בשבע. אני רגע אביא את הרקע על השיר הזה ואקריא לכם ברשותכם. הרקע הוא כזה, שיש את הרגע הזה במחשב, שהמחשב שואל אותך, הוא מבקש שתכריז, כל מי שיש לו אינטרנט רימון חווה את זה הרבה מאוד בזמן האחרון, יש איזה בג כזה, ואתה צריך להכריז שאתה לא רובוט. אני לא רובוט. ופתאום חשבתי לעצמי שהמון אנשים בעולם, פתאום זה הרגע שהם חושבים, מחשבה פילוסופית עמוקה מאוד, כי אתה צריך לסמן איך אתה מוכיח שאתה לא רובוט, אתה מסמן את זה דרך, נגיד, רמזורים או מעברי חצייה, ואז אתה צריך לחשוב, האם גם העמוד של הרמזור
שמו רמזור, או אם רק האורות זה רמזור. פתאום אתה חושב, אתה צריך לצאת מחוץ לקופסה ולהיות פחות רובוט, אבל הרבה פעמים ההתנהלות היא פשוט רובוטית, בסימון רובוטי שאני לא רובוט, וזה שיקף לי את זה שהעבדות הזאת שמועלת אותנו באיזה התנהגויות מותנות, מוכתבות מראש, בלי מחשבה, בלי סדר, איזה מעגל בוני פירמידות כזה שנטול חשיבה, נטול יכולת לעצור ולהתבונן, לפעמים הופך להיות נחלתנו בעולמנו שלנו, ועל הדבר הזה ברשותכם, קטע קטן. אז הנה, זה עובד ככה. קוראים לזה, אני לא. בכל בוקר קם באותה השעה, מסדר את החדר באותה השיטה, צחצוח שיניים באותו המקצב, מאז ילדותי משיני החלב. בתפילה, בעל פה, את אותן המילים, בלי לב, הרגליים קוראות במודים, פסיעות לאחור באותם הזמנים, בין אשרי לעלינו חולץ תפילין. בודק כל הזמן הודעות בנייד, רק לא להיות לרגע לבד. כרטיס נוכחות בתנועה אנכית יוצא בחמש ונכנס למכונית. בכל יום כוס קפה ושניים סוכר, חונה בקביעות אחרי הכיכר, ברדיו תמיד אותה התחנה ושוב מתפתה לבורקס גבינה. שיעורים, ארוחה, מקלחות ילדים, ערבית, דף יומי, מתחיל להרדים, רואה חדשות, אוכל עוד עוגה, כבר שנים בוחר באותה מפלגה. מול מסך מצהיר בחוסר אונים, אני לא רובוט. המחשב מאמין. שלום לכולם.